ננזף בגלל שהוא פחז. פחז כמים על תותר. מה זה פחז? זה לפעול בחיפזון. חיפזון, חפז. מה הוא עשה בחיפזון? קודם פחז כמים. הרשי, הפחז והבהלה. אשר ניהרת. פחז, חיפזון, מהירות, בהלה. להראות כעסך. גם כעס, פתאום. כמים הללו הממהרים למרוצתם. פחז, כמים. מים זורמים מהר, מהירות. נשפך כמים. פחז כמים, אל תותר. אל תותר. רש"י, אל תרבה ליטול כל היתרות הללו שהיו ראויים לך. היו ראויים לו, אומר אונקלוס, שלוש מעלות, כהונה, מלכות ובכורה. בכורה קיבל. ראובן, בכורי אתה. אבל היה יכול לקבל יתר שאת, שזה כהונה, נשיאת כפיים, יתר עוז, שזה מלכות, ייתן עוז למלכות. אז הוא לא קיבל את אלה, אלא רק בכורה. מה הוא פחז לעשות? מתה רחל, יעקב אבינו לקח מיתת בלהה שפחת רחל ושם קבוע באוהלו. ארבע נשים, פעם באוהל של רחל, פעם של לאה, פעם אוכל של לאה, של בלהה, של זלפה. רחל קבוע באוהל שלו, עכשיו בלהה. כעס ראובן, הוא מבין שהוא הכניס אוהל רחל, כי הוא אוהב את רחל. אבל שפחת רחל ולא לאה. לקח מיתת יעקב אבינו, שם באוהל לאה. זהו. קודם, אוהל יעקב היה ב... מיתת יעקב אבינו הייתה באוהל רחל. זה מה שהוא פחז. אם כן, נמצאנו למדים שפחז, חיפזון זה דומה, רק זה פחז וזה חפז. מתחלפות הדיוק. פזיזות. זה לא טוב. קשיא. מידת הזהירות, מסילת ישרים. פרקים ה' ו' ז' ח' ט', מידת הזריזות. כהנים זריזים. רבקה זריזה, רצה מהבאר אל השוקת. שומע המלך, איש מהיר במלאכתו. צריך לעשות מהר, לא? מי אמר, מי אמר? אסלה. יש רמז
תשובה ברש"י, אבל קודם, כמובן, כנהוג, נקרא את דברי הרב קוק, שנמצאים בעינייה, שבת, ה' ממחת, לגבי כל אומר ראובן חטא אינו אלא טועה. אפשר להבין אחרת מה שהוא עשה? לא. מה שאמרנו עכשיו, זה הפירוש הנכון. אבל בכל זאת, ננזף. אומר הרב ז"ל, המהירות היא חיסרון לעצמה, כשתגיע לתחום הפזיזות. מהירות זה בסדר. פזיזות זה לא בסדר. מה ההבדל? שהיא מניעת התיישבות הדעת. לא מדובר פה על המהירות המעשית, העובדתית, אלא חוסר מחשבה. התיישבות דעת, שיקול, מהירות והתיישבות דעת שווה פסיזות, שהיא מניעת התיישבות הדעת מהמעברים של החיים. מה הוא צריך להתיישב בדעתו? שבחיים יש מעברים. בחיים יש שלבים. בחיים אין דילוגים. והוא חושב שאפשר דילוגים. יכול להיות. מיתת ליעקב אבינו או לאה. אבל לא שאתה לוקח ואתה שם. צריך מעברים. קודם לומדים בכיתה א', בכיתה ב', ג', ד', ד', ז', ד'. שיעור א', שיעור ב', שיעור ג', שיעור ד'. לא לדלג. יש מעברים. לא לבנות מחר בית המקדש. קודם צריך להקים מלך. אחר כך צריך למחות עמלק. חכה. לא להתחתן מחר. קודם צריך ללמוד תורה. וצריך להתבגר, וצריך לרכוש תכונות. חכה. לא ללמוד מחר קבלה בלירה. קודם תלמד אמונה. כמו אותו זקן, תלמיד חכם זקן, שאל את הרב קוק, אני יכול ללכת לשיעור קבלה של הנזיר ברחוב ממול? לא. מתי אדם הולך ללמוד קבלה? כאשר הוא למד כל ספרי אמונה, מבין אותם, בקי בהם, מלא מהם, אבל הם לא עונים לכל שאלותיו. אז הוא צריך ללמוד קבלה. אבל אני מכיר את כבודו. כבודו לא למד כל ספרי אמונה. כבודו לא מכיר את כל הלימודים שבספרי אמונה. כבודו צריך ללמוד ספרי אמונה, ולא לדלג. אבל זה מעצבן ללכת מעברים. לא, אומר הרב קוק, שהם ראויים להיות נאהבים כשהם לעצמם. תאהב את המעברים. הם טובים המעברים, וראוי לאדם השלם שישא את אולם העול שלהם באהבה ובמנוחה. מנוחה, שקט נפשי, לא בהילות ולא עצבנות. צריך מעברים. עד שרק אז תגיע לו התכלית הנרצית, המטרה. מחיי הזמן, גם מחיי עולם, המושגים על ידם.
הוא יגיע לשלבים שבחיי הזמן המובנים תגיע. חכה. אמנם, אבל הפזיזות לדלג על את הסדרים, את הסדרים, את המעברים, את השלבים, לבקר, מלשון בכור, להעדיף, לבקר את הרחוק ולא איתו ושלא לנוח, הוא מגיע לרחוק ועוד לא עשה את הקרוב. שלא לנוח, תנוח, מנוחה, לאט. לדלוקתו את העתיד, הרחוק. דווקא ממעמקי הקרוב וההווה, אני בונה את העתיד ישירות מן ההווה, לא, מעברים, שלבים, מסילת ישרים, זהירות, זריזות, תורה מביא, זהירות, זריזות, זריזות, מביא, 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 מביא. הוא רוצה ישירות מן ההווה, לקפוץ את העתיד, לא איתו, בלי לעבור דרך הסדרים, אלא לדלות את העתיד ממעמקי הקווה, מביא שתי מגרעות יסודיות. לדילוג יש שתי חסרונות. האחת, במה שמגרעים את חוק ההווה ומקצרים אותו. אתה מאבד את ההווה. ההווה הוא חשוב. אתה מפסיד אותו. הילד שלנו, אדון, הפסיכולוג, יש לו קשיים נפשיים. כן? איך היה בגיל זה? איך היה בגיל שנתיים? איך הוא למד ללכת? הוא למד ללכת? הוא זחל? לא, הוא לא זחל. הוא לא זחל. חסר לו שלב בהתפתחות. אז מה הפתרון? עכשיו בגיל 10 שיזחל. מה? הוא לא יסכים. האבא זוחל איתו, האמא זוחלת איתו, בת שירות לאומי זוחלת איתו, והנה הוא מתיישר. הוא דילג על שלב הזחילה. יש ערך לזחילה. אחרת הקצור הוא לא היה מסדר. אני גאון, הולך ישר לישיבה לשיעור ב'. לא נכון. הפסדת שיעור א'. יש דברים בשיעור א'. אני גאון, מדלג מכיתה י' א' לשיעור א'. לא, אתה צריך כיתה י' ב'. לומדים דברים טובים בכיתה י' ב'. אבל זה פחות מישיבה, מיליון פחות. אבל אי אפשר לדלג. מגרעים את חוק ההווה. ומקצרים אותו, את ההווה. ונמצאת חוליה שלמה משלשלת המציאות, חסרה מהווייתה. זה שלב. זה טבעת בשרשרת. חסר. וזה החוב לא יישאר בלא שילום. החוב הזה יש שילום. אתה תשלם על זה. אתה תשלם על מה שחסר. כי יידחק תמיד בכמה דרכים לבקש את אשר ראוי אליו. הוא ירצה לפעמים להשיג דבר שראוי אליו, אבל הוא לא יצליח, הוא יתאחק, כי חסר לו שלב שהוא דילג עליו. ועתיד יונק גם עם השלב הזה. וכיוון שלא ניתן לו הראוי על פי הסדר, יהיו הדברים מוכרחים להיות נתקנים ונשלמים בהפרת סדרים. דילגת שיעור א', איזה שיעור אתה? ו'. שיעור א', עכשיו, מצחיק.
לא מצחיק. היו תלמידים פה, א', ב', ג', ד', לא הולך, לא הולך. אמר רבי יעקב, אתה הולך למכון מאיר, לכיתת המתחילים. חסר לך, חסרים לך יסודות בלימוד גמרא. הלך לשם, ענב, למד, חזר לפה. נעשה גדול, מגדולי רחוב הגיא. הוא דילג. אז הוא צריך להשלים עכשיו, כמו הילד שלא זחל, עכשיו תזחל בגיל 10. אי אפשר לדלג. הכל הכרחי, חיוני. שמזה יוצאים כמה קלקולים. כמובן, זה לא נורמלי לסחול בגיל 10. זה לא נורמלי ללכת בשיעור ד' לכיתה הכנה ללמוד גמרא במכון מאיר. למה דילגת? זאת הבעיה הראשונה. מי שמדלג סדרים, חסר לו משהו, החסר הזה יתנקם בו, יתקע אותו, ולא תהיה לו ברירה להשלים אחר כך. אבל זה כבר גורם הרבה קלקול וצער. ראובן. אתה אומר, לפעמים צריך לעשות דברים שעת חירום. יכול להיות. כשאדם הגיע למדרגה הזאת, לעשות דברים של שעת חירום. אבל זה הרבה מדרגות. אחרת הוא עלול לעשות בצורה לא נכונה. ומעשה ברב קוק, שבבית הכנסת איש עשיר ניסה לארגן מניין, ואין מניין, הוא לא מבין איפה כולם. הלך לקצה השני של בית הכנסת, יש שם רב, מנסה לארגן מניין, אין מספיק לשניים. צעק על הרב, אתה לא רואה פה, אני צריך לארגן מניין, ואתה מארגן מניין שם. ניגש אליו אברך צעיר, הרב קוק, נתן לו סטירת לחי. אמר הרב ציודה, נתתי את סטירת הלחי, לא מתוך כעס, לא מתוך התרגשות, מתוך קרירות נפש מוחלטת, והחלטה שזה מה שצריך לעשות. אחר כך העשיר, הרבה שנים, בא לרב קוק, אמר תודה רבה וכולו. הרב קוק הגיע למהלך התפתחותי, שהוא צריך לעשות את הדבר הקיצוני הזה. ודאי זה קיצוני. אבל הוא לא עשה בדילוג. הוא לא התחיל בכיתה א' לחלק סתירות. אלא מתוך התעלות והתרוממות, הוא עשה דבר קיצוני. אבל זה לא, לפעמים ודאי צריך להיות קיצוני, אבל הוא עבר שלבים. זה החיסרון הראשון. חסרים לו שלבים. נוסף לזה, האורה הרחוקה, הגנוזה, שהיא ראויה לבוא, אחרי השלמה הרחבה של ההווה, יוצאת אז מכובדת בכבוד הראוי לה. מי שדילג שלבים הוא מוזר, הוא משונה, הוא טיפוס לא שלם, משהו תקוע אצלו. מי שדילג כיתה, משהו משונה, לא יוצא בכבוד, לא מקרין על החברה, כי ההווה הכין
את הכישרונות ואת המעמדים באופנם הראוי. להבחין את הערך של העתיד והמגמה הרחוקה ולהכיר כבודה. על ידי ההווה הוא מכיר היטב את העתיד, ערך העתיד, מתכונן לעתיד, מטפס אל העתיד, והוא זוכה לעתיד מכובד. מי שדילג הוא מה שנקרא טיפוס משונה, המכונה בישיבות משונידיק. אבל על ידי דחיקת המצב, כולם מכירים? מסרת ברכות סמך ד' עמוד א', כל הדוחק את השעה, שעה דוחקתו, וכל הנדחה מפני השעה, שעה נדחית מפניו. אל תדחוק את השעה, תדחה, חכה, סבלנות. אומר הרב קוק, אבל לידי דחיקת המצב של ההווה, כשעתיד מתפרץ לבוא בלא שימוש הזמן והכשר הראוי, הוא מושקף בזלזול ומיעוט ערך. אמרנו, משונה, צולע, מוזר, מזולזל, גורם, ביזיון. על כן, לא לבד להווה מגיע גירעון בתור העולם הגלוי הקרוב, כי גם אל העתיד הרחוק יבולע. שני חסרונות. א', הוא הפסיד את ההווה, חסר לו ההווה, ב', בגלל זה העתיד משובש. שתי בעיות. חסר לו, וגם מה שיש לו משובש. עד כאן על שלילת הפזיזות. המהירות היא חיסרון לעצמה שתגיע לתחום הפזיזות. כן. מי קבע את הסדר? לא צריך להמציא את הגלגל מחדש. הישיבה הראשונה נוסדה על ידי משה רבינו. כמבואר בגמרא עירובין נ"ג נ"ד, הסדרים שם, וכמבואר בהקדמת הרמב״ם למשנה. הישיבות שלנו כמו הישיבה של משה רבינו, כמובן יש חשמל, בסדר, אבל זה אותו... יעקב אבינו, אברהם אבינו, יצחק אבינו, למדו בישיבת שם ועבר. אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה שם. אבל לגבי זה הצטבר ניסיון. לגבי דבר חדש, צריך כבר חוכמה גדולה מאוד. ללמוד דבר מתוך דבר. זה רק גאוני עולם. אבל 99.9 זה בעיות ישנות. איך אני אדע באיזה גיל התחתן? 10, 12, 14, 68. תראה, אתה לא הראשון שמתחתן, כן? הסתבר ניסיון. שלילת הפזיזות. קושיה. רבי זירא, בבלי, כתובות קי"ב. רבי זירא, כי הווה סליק לארץ ישראל. כשהוא עלה לארץ ישראל, לא אשכח מברה, הוא לא מצא מעבורת. מעבורת זה כזה סירה רחבה לעבור, וזה נקת במצרה, הוא אחז בחבל וכעבר. לקח לסו, אוי, אוי, עבר. אמר ליהו צדוקי, אמא פזיזה, אתם אמא פזיז, דקדמיתו פומייכו לאודנייכו, הקדמתם פיכם לאוזניכם,
לא הספקתם לשמוע, אתם כבר מדברים. רגע, תקשיב. עקדתי בפזיזותי איך הוא כמה איתו. אתם עדיין, עדיין קיימים ועומדים בפזיזותכם. אתה לא יכול לחכות? אתה עובר על החבל? אמר לו, מקום שמשה ואהרון לא זכו, אני מי יאמר אנא מי יאמר דזכי. מהר, חייבים, לא לחכות. פיקוח נפש, סיכון. הרי הבעיה זה הסיכון. אבל הוא רצה למהר. לא לחכות למעבורת. סיכום. ארץ ישראל, צריך לקחת סיכון. מחכים, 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 מחכים. בסוף זה מתפספס. מסירות נפש על ארץ ישראל. זה לא בכיס. זה לא מובן מאליו. משה ואהרון, בשבוע דיברתי הורים, לעלות עכשיו או אחר כך, עכשיו. אבל הבת שלנו היא צריכה עכשיו. אתם לא יודעים מה יקרה אחר כך. פתאום זה יכולה, פתאום הבת תתחתן, פתאום הסבתא, פתאום, עכשיו. זה לא מובן מאליו, כשמגיעים לארץ ישראל, לכן, אם יש הזדמנות, עושים מהר. ברור. אבל מה עם הפזיזות? צריך לחשוב, לא לדלג. מה יש? יחכה, למזירי. זה מה שהוא שאל. איך אני יודע? מה השלבים? אני לא פזיז. איפה כתוב אסור לעבור על חבל? נכון, נפסק בתורה. שעל ארץ ישראל צריך מסירות נפש. זה לא אני ממציא, אני לא מדלג. זה חכמים אמרו, צריך מסירות נפש לעלות לארץ. והרבה עלו לארץ במסירות נפש. וטבעו בים. ושיירות בתימן נקברו תחת החול. אבל צדקו. צריך מסירות נפש. מסירות נפש, זה לא בטוח שמצליחים. אבל אם אין מסירות נפש, זה בטוח שלא מצליחים. מרד בר כוכבא נפל. עוד. 10 מרידות נפלו. אומר רב קוק, ויגרת לבני עקיבא, בני עקיבא, רבי עקיבא, בר כוכבא, כן? בר כוכבא צדק. זה לא הלך, אבל הוא צדק. פעם הבאה זה ילך, והפעם הבאה זה עכשיו. ובמלחמת השחרור ניצחנו. אף על פי שגם מלחמת השחרור היה סיכון עצום אם נצליח או לא. אם מנסים, אולי מצליחים, אולי לא. אם לא מנסים, בטוח שלא מצליחים. זה לא פסק מחודש של רבי זרע. זה לא התרגשות. זה שיקול קר שלא מחמיצים ארץ ישראל. כי אפשר להחמיץ. משה רבינו, ואהרון, לא הגיעו. לא בגלל שהחמיצו, רק השם גזר. מה זה פה? קדמיתו פומייך לאודנייך. ההוא צדוקי, עוד צדוקי, מסכת שבת דף פחת, דחזיה לרבה, ראה את רבה, דקה מאיין בשמטה, מתעמק בלימוד, ויתווה אצבע עדידי תותי קרי, והאצבע שלו הייתה מונחת
תחת רגלו. לא יודע איך הוא ישב בדיוק. וכמה יץ בהו. זה היה לוחץ אותה. וכמה וען אצבעתי דמה. והאצבע שלו הייתה מזילה דם. ישב על היד, עמד על היד, לא יודע, והוא המשך לדבר. אמר לי, אמא פזיזה, אמא פזיז, דקדמית ופומייך ולודנייך, שהקדמתם פיכם לאוזניכם, עקתי עדיין בפחזותייך, בפחזותכם, הנה פחז, קיימיתו? אתם קיימים? ברשע, למה היו, מתי הייתם פזיזים? ברשע, איבאי לכן, לכו, למשמע. הייתם צריכים קודם להקשיב. אימציתו, אם אתם יכולים, קבליתו. ואם לא, לא קבליתו, לא תקבלו. אמרתם נעשה ונשמע. קודם אנחנו מקבלים ונעשה. אחר כך נשמע מה? איזה דבר זה? אמר רבי אלעזר, בשעה שהקדימו ישראל נעשה ונשמע, יצא בת קול ואמרה להם, מגילה לבני רז זה, שמלאכי שרת משתמשים בו, דרתיב ברכו השם מלאכיו, גיבורי כוח, עושה דברו, לשמוע כל דברו. ברשע עושה, והדר אחר כך לשמוע. אמר רבי חמה, ברבי חנינה, מה ידכתיב כתפוח בצי היער? למה נמשלו ישראל לתפוח? לומר לך, מה תפוח זה פריו קודם לעליו? אף ישראל הקדימו נעשה נשמע. זה לא הגיוני. מה אתם קופצים? מה אתם מתלהבים? אולי אתם לא עמדו בזה? ואתם לוקחים אליכם משימות שאתם לא מוכנים, וצריך להתכונן וצריך לחכות וצריך להביא אורים. קושיה טובה. אמר לי, ענן דסגינן בשלמותה. אנחנו הולכים בתמימות. כתיב בן, תומת ישרים תנחם. את הנחינשה, האנשים האלה, צדוקים, דסגן בעלילותה, שמתהלכים בעלילות, כתיב בהו, וסלב בוגדים ישדם. התשובה, אנחנו תמימים. אם השם נותן לנו את התורה, הוא לא יודע מה הוא אומר. אבל תבדוקו, אין מה לבדוק. זה בדוק. הקדוש ברוך הוא בדק. זה מידת התמימות. שיא התמימות, אברהם אבינו. קח את בנתך, את יחידך וזה. אבל כתוב, לא צריך צריך, אבל כתוב, ביצחק יקרא לך. ושקדוש ברוך הוא לא מכיר את הפסוקים האלה. הוא אמר לך, תעשה. ניצחון התמימות. אנחנו תמימים. תמימים זה לא טיפשים. תמימים זה לא נאיבי. תמימים זה שלמים. תורת השם תמימה. לא תורת השם נאיבית. תמימה שלמה. שני כבשים בני שנה, תמימים. נאיבים, כבש שלמים. זאת השלמות, התמימות. כלומר, מה שהוא שאל, איך אתה יודע? איך אתה יודע, הקדמית הוא, אתה לא יודע, אתה צריך לשקול וללכת. שלבים, שלבים, שלבים. ולא פתאום לקבל את התורה. קודם אתה תלמד בכיתה א', בלמריהו, מוזיניה. לא. זה לא נושא חדש. הנושא כבר התברר. אצל ריבונו של עולם.
אם כן, שני מקרים של פזיזות. אבל זה בסדר. למה זה בסדר? כי הבעיה של הפזיזות היא לא שאתה עושה מהר. צריך לעשות מהר. קודם זריזים. אלא שלא חשבת מספיק. איך קוראים לבן אדם שפועל מהר או מדבר מהר מתוך רגש עצים ששולט בו? כעס. הוא כעס. זה הרמז רש"י. כעס. רמב״ם. נלחוץ דעות. אסור לכעוס. אסור, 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 אסור. אבל אם הוא אחראי על בני ביתו, על ילד, ילד, ילד ישב על עדן החלון, כמעט נפל, צריך לכעוס עליו. כועס, אבל בתוכו מיושב. כאדם שמדמה כועס, הוא לא כועס. בפנים, אם הוא לא מיושב, הוא נשלט על ידי דחפים, אני יכול לעשות הרבה שטויות. זריזות זה טוב. וחיפזון תצאו מצרים. זה טוב. אבל בפנים, אדם צריך התיישבות דעת. להיות רגוע, רגוע. מה היה? אולי בישיבת כלם. או ישיבה אחרת. בתים עלו באש על יד הישיבה. נשארו ללמוד בשקט. לא הלכו על המרפסת לראות. יישוב דעת. כמובן, מי שהיה תורן מכבי אש הלך, אבל מי שלא, לא. יישוב דעת. כשהרב ציודה היה בגרמניה, בכנס של אגודת ישראל, פרצה מלחמת העולם הראשונה. והוא נעצר על ידי הגרמנים בגלל שהיה לו דרכון רוסי, את המלחמה, רוסיה-גרמניה. ישב בבית הסוהר, עם עוד תלמידי חכמים, אחד מהם סיפר שהם היו בלחץ אטומי, אי אפשר לתאר. למד בשקט, כאילו בחדרו. בסוף שחררו אותם, נתנו להם דף שחרור. זה היה בשבת. ברוך השם, לקחו את הדף יצאו. רב ציודה לא לקח את הדף. מוקצה. ישב, למד. מוצא שבת, לקח את הדף יצא. זה השקט הנפשי שאדם צריך. זה לא אומר שלא מתרגשים, אדם מתרגשים, אבל הכל מתוך התיישבות פנימית. והוא, ראובן, כעס, התפרצות. ולכן הוא לא יכול להיות כהן. זוכרים דין כהן? עבודת הכהן פסולה במחשבה. הוא עבד את השם, את השם, את העבודה כהלכה. אבל המחשבה שלו לא הייתה כהלכה. למשל, הקורבן הזה אפשר לאכול אותו יום ולילה. הוא חשב יום ולילה ויום. פסול. המחשבה שלו לא הייתה במקום. נפסל במחשבה. אצלנו זה לא ככה. מצוות, כוונה, לא כוונה. וגם המלך, הוא צריך לשלוט על נדב אביהו. אש זרה, שהשם לא ציווה, התלהבו. התלהבו? עשו את הלכת. בא רבי חיים מוולוז'ין, אל הגאון מווילנה, אמר, עם ישראל נמצא במשבר נורא, מהכפירה וזה וזה. אז החסידים, היה להם רעיון. אנחנו לא מסכימים. אז מה הרעיון שלנו? להקים ישיבה.
תפילת וולונז'ין, הם כל הישיבות שלנו. הסביר את התוכנית של הישיבה, מפרוטרוט. אמר לו הגאון מווילנה, מה שלום המשפחה שמברך אותך שלום? לא קיבל. חשב שנה שלמה, בדק את הכל, הכל שפיר. חזר לגאון מווילנה, הסביר לו עוד פעם. אמר הגאון מווילנה, מעולה, תעשה מיד. אז למה הרב לא אמר לי זה פעם הראשונה? כי התלהבת. מסוכן אדם מתלהב. יכול להתלהב ככה, יכול להתלהב ככה. עכשיו, קרירות. גם המלך. משל במלך, אחד מרד נגדו. המלך דן אותו, פתאום אמר, צא. אני לא יכול להמשיך לדון, למה? אני נרגש. אני לא יכול לשפוט. סיפרתי לפני, לא יודע, שבוע, שבועיים. מה שסיפר לי, רב חב"ד, שלמדתי אצלו כשהייתי ילד קטן, לא ילד קטן, שיעור א', מה זה שליטת השכל? החב"דניקים ריגלו לטובת הרוסים נגד נפוליאון. קצין רוסי, קצין צרפתי, חשד בו שהוא מרגל. ישב לידו, פתאום אמר לו, אתה מרגל! שם לו יד על הלב, הלב לא דפק. אתה מבין מה זה שלטון השכל? המלך, הוא צריך להיות שקול. הוא צריך שלב שלב. הוא לא יכול לקפוץ, לא יכול לדלג דברים. יביא חורבן לאומה. וגם הכהן. אתה לא יכול להיות כהן, לא יכול להיות מלך. כהנים זריזים. שבת כף עמוד א', מכירים מסכת שבת כף עמוד א'? עירובין קג עמוד א', מה הכוונה כהנים זריזים? דברים שגזרו במדינה, לא גזרו במקדש. כי כהנים זריזים. אדרבה. אם הוא זריז, הוא עלול להיכשל, צריך לגזור. לא. אתה לא מבין. הוא זריז מבחוץ. בפנים הוא מיושב. הוא שוקל כל דבר. רש"י, זריזים זהירים. הוא זריז בלהיות זהיר, בלשקול היטב. ולכן לא צריך לגזור, אנחנו סומכים עליו, שלא ידלג ולא יקפוץ. נדב אביו קפצו, והיו קדושים, טהורים, עליונים, נשגבים, רש"י אומר, יותר קדושים ממשה ואהרון, אבל הם דילגו, לא מדלגים. מהר, מהר, אומר דוד, בניהו ובן יהוידע למשוח את שלמה למלך. מהר, כי אולי אם מחכים יהיו באמצע תקלות. כן, אבל הכל. זה לא התלהבות של הרגע. זה שיקול ארוך מאוד של שלמה המלך. הוא מתאים להיות מלך. וכן היה. למדנו את ההבדל. בין פחז שהוא לא טוב, פזיזות שהיא לא טובה, זריזות שהיא טובה, מהירות שהיא טובה. כאשר זה בנוי, זה טוב. על שלבים שלבים, מתוך שיקול רציני, איטי, עמוק, ואדרבה. אז אם אני אחשוב כל הזמן לא אעשה כלום, לא! תעשה עוד יותר טוב, עוד יותר עמוד. עד כאן השיעור הזה שלמדנו אותו זריז, כמו שהוא. טוב.